היי, אני אלעד, ואני עדיין המדב של חגור. קבלו את כן חגור! וואי, איזה כיף שסוף סוף הגיע יום שישי, ברוך השם. אמא, איך הייתי צריכה את הסופש? וואי, היה שבוע מטורף. תגידי, אלמה, מה באמת עם אח שלך? סוגר שבת החתיך הזה? וואי, סוף סוף הוא חוזר הביתה, הוא אמור לקחת קהל מהצפון. שמעתי שהאוטובוסים עכשיו ממש בעייתיים בצפון. אתם יודעים מה משותף בין אוטובוסים לגברים? מה? פספסת אחד, יבוא אחד אחר. בסדר, אם איך שאני מכירה אותו, גם אם הוא יפספס את האוטובוס, הוא בחיים לא יפספס את החמין של שבת. אימא'לה, עשיתי דודה לחמין. טוב, בנות, אני חייבת לעוף. הבטחתי לאמא שאני אעזור עם הבישולים לשבת. טוב, אז נפגש מחר. ביי. וואי, נו, איפה האוטובוס הזה? אני חייב לחזור כבר הביתה. עצור! יואו, אני לא מאמין. איך אני אחזור הביתה עכשיו? רבק המדינה הזאת, יואו! איך אני אחזור עכשיו, יואו? אח שלי, מה קרה? פספסת את האוטובוס? לא נורא, קורא לכולם. בוא, נוריד אותך איפה שאתה רוצה. מה, אתם בטוחים? לא נעים לי להטריח. גם שישי וזה, בטח אתם ממהרים. אח שלי, הגזמת, החייל שלנו אתה. בוא, קפוץ מאחורה, יש מזגן. כן, גם איזה ממהרים. אנחנו בדיוק חוזרים מהסחנה. נשאר גם קצת מעל האש. תאכל בדרך. וואי, תודה רבה. בזכותכם אני אספיק להגיע הביתה בזמן לקידוש. תודה. וואי, תודה רבה, הצלתם אותי. בכיף אח שלי, בשביל חיילים כמוך, באמת זה המעט שאנחנו יכולים לעשות. כן, בזכות האנשים כמוך, אנחנו יכולים לחיות בשקט במדינה שלנו. יאללה, גבר, שמור על עצמך, ביחד ננצח. תודה. יואו, נו, איפה עידו? היה אמור להיות פה כבר לפני שעה. אין מה להיות לחוצים, אני בטוח שהוא יהיה פה כל רגע. עידו? אמא. גם בשעות החשוכות של הלילה תמיד יהיה כוכב קטן שלי. הדברים של חיי. עידו, חיים שלי, מה איתך? אתה רעב, אתה עייף, אתה צמא? תביא את הבגדים, אני חייבת לעשות כזה. תודה, אמא, אין עלייך. מה המצב, גיבור? אתה יודע, רגיל כזה. טוב, יאללה, נסיך, לך, תתארגן, תתקלח, עוד מעט יוצאים לקידוש אצל סבא וסבתא. ביי בואי. מאיה, את באה? אני רוצה להתחיל. כן, כן, אמא, אני באה. אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נרות שבת. אמן. השם יברך לכל ידיו לשמור לי עליהם. אמן. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום, הילדה שלי יפה, כפרה על הפרצוף הזה. איך הנרות של שבת יפים, נכון מאיה? תמיד הנרות של שבת מחממים לא רק את הבית, אלא גם את הלב. טוב, אם הוא שמעת חופרת, כולם נרות שבת. טוב, אני רוצה להתקלח, את צריכה עוד משהו? לא מאיה, גם אני אוהבת אותך. יאללה, רוצי להתארגן, תכף זזים לסבא וסבתא. אין לנו כבר כוח, נחלתם את המוח, רוצים רק לאכול ולראות טלוויזיה. אז אם אתם רוצים להריב, אבל מגיע עצבים, מחכים כל הזמן ליום שישי, אז בואו נתאחד כל העם כולם, להיות ישראלי זה צליבת
הגעתי, אפשר להתחיל? אהלן וסהלן, אהלן ביכום. נפרח ביכום, סידור יא חביבי, מחבא ליום. טוב שבאת באמת יתרות גנטית, שאנחנו מחכים לך. חיים, אתה יודע כמה קשה זה לשמור על הלוק הזה? וואו. ציפי, את חייבת לעשות כניסה מיוחדת, אני רעבה. טוב, הגעתי, יאללה, קומו. בשבת קודשו באהבה וברצון לחתן. אתה אדוני, נקדש השבת. אמן. מה עידו, המצב? משהו מיוחד בצבא? לא, ברוך השם כרגע שום דבר מיוחד. ממשיכים על חמה. מקווה שתסיימו שם במהרה. אני גם מקווה, אבל רק איפה שנגיע לניצחון מוחלט. ניצחון מוחלט! כל עוד בשלטון לא יהיה פשוט ניצחון מוחלט. טוב, אולי די עם הפוליטיקה. בואו נירגע ונהנה מיום שישי. כן, סבא צודק. אולי נהנה מהזמן שלנו ביחד? אתם יודעים, ראיתי בטיקטוק שטראמפ נבחר. אומרים שזה די בעיה. מה, למה בעיה? כולם מפחדים ממנו, כולל האיראנים. עכשיו שהוא הנשיא, נראה מי יעז להתעסק איתנו. ציפי, הדעות הפוליטיות שלך אפילו יותר גרועות מהבישולים שלך. חיים, סליחה באמת שאני לא יפת נפש כמוך. ציפי, בוא ננשום. קודם תמצאי חתן אחרי תתחילה לתת אנשים אחרים. וואלה, יופי באמת שיש לי סטנדרטים לעומתך. ציפי, בגלל אנשים כמוך המדינה שלנו קורסת. לא חיים, ואתה משחק את עצמך איזה מלאך. היי, תסתכלו. אנחנו פותחים עם חזרתן של 4 תצפיתניות, אחרי האיחוד המרגש של לירי, נעמה, דניאלה וקרינה עם בני משפחותיהן. 4 שוהות בבית החולים ביליסון, שם הגדירו את מצבן הרפואי יציב. וואי, איזה מרגש, אה? איך אני שמחה שסוף סוף הם חזרו הביתה. כן, איזה חיילים גיבורים יש לנו. תודה, דודה, ריגשת. וואו, האמת שנשמע עם בשורות כאלו. נו, אתם רואים? למרות שרבנו לפני דקה כאילו הם מחר, אנחנו עדיין שמחים אותם דברים ועצובים אותם דברים. כן, נשמות שלי, אנחנו עם אחד, לא צריך לריב כל הזמן. טוב, יאללה, התפוצצתי. רגע, הכנו ריקוד, אפשר להראות לכם? בטח. יאללה. אז מה זה הכי ישראלי בשבילנו? אולי זה החייל שמפספס את האוטובוס, או האמא והבת שמדליקות נרות של שבת, אבל בסופו של דבר זה העם שלנו. אנחנו, כן. אנחנו אוהבים לריב ונשקר אם נאמר שמושלם פה, אבל למרות הכל, אנחנו עדיין העם הכי טוב בעולם. ואם אנחנו, אתה, את, כולנו, נוכל להיות טיפה יותר סבלניים, ונלמד לקבל את הדעות אחד של השני, קצת יותר, נהיה פשוט בלתי מנוצחים. עם ישראל חי, ואנחנו פה בשביל להישאר. הצבעה מיוחדת. כן, כאן אפשר לראות את משפחת חגור, הכנת יום שישי. משפחה שתיים, לקחת חלוטין ואל תגלו, אבל יש לי הרגשה של שמיים עושים את זה. אני בחזרה אליכם. אוקיי, כולם מוכנים לכיוון? חשבתי הרגע, היום זה היום, יום שישי מתקרב ומרגיש כמו חלום. נשארתי ניקיתי, מרגיש לי נכון שהציצות ירצו בכיוון הנכון. לא ראשון, לא שלישי, לא שני, לא שבת, אם תקשיבו לקצת תדעו איך עושים. עוד לא נתנו פספסים, אבל יום שישי הכי ישראלי. יום שישי הכי ישראלי, היום הכי משפחתי בשבוע. יום שישי הכי ישראלי, מאכלים מלא ריבים ובלי סוף ריבולים. יום שישי הכי ישראלי, אם אבן שניצלון עדיף נלך לישון. אנו מקריבים לבוא, על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. סבתא מכינה, סבא מתחרפן, האבא עצבני, הילד כבר רעב, הילד חזר, הכניסה מחכה,
בשר ויום סלטים ומרקים, ושפה חללים המוליכים השירותים. שלישי זה הכי יום שישי הכי ישראלי, היום הכי משפחתי בשבוע. יום שישי הכי ישראלי, מאכלים מלאים וביצות ריכולים. יום שישי הכי ישראלי, הנה הפיצלה נפנק לישון. Yeah.